הכותרת דרך הנשר בשמיים על מורשת חיל האוויר וציפורים אחרות מבטאת את רצוננו לשלב בין מורשת חיל האוויר ונושאי מחקר של ציפורים כדי למשוך קהל מגוון של אנשי קבע וסדיר בצה"ל ובמיוחד מחיל האוויר וכן את הציבור הרחב תוך חיבור צה"ל כצבא העם באמצעות הציפורים והמורשת. התוכנית השנה מגוונת ביותר ובשם תת אלוף אסף אגמון ראש מכון פישר ודן אלון, מנהל מרכז הצפאות הישראלי ובשמי, אני רוצה להודות מאוד לכל המרצים, למנחים, למברכים שטרחו ובאו ממרחק. ואני כבר רוצה להתחיל בתוכנית, ואנחנו ניגש לצפות בשני קטעי סרטונים מרשימים, כדי שתשתכנעו שעדיין קשה להשוות בין יכולות הטיסה שלנו כבני אדם ובין יכולתם של הציפורים. וברוח המונדיאל, הציפורים הם תמיד במקום הראשון. הסרטון הראשון הוא של ה-BBC, שהם שלושה קטעי צייד של שלחים. ה-BBC הכניס לאגם אחד בסקוטלנד 40,000 דגי שמח כדי למשוך שלחים ולצלם אותם מקרוב בצייד. ואני רוצה להראות, אני פשוט במיוחד מתרשם מיכולת הצייד המיוחדת שלהם. השלח רואה פי 10 טוב מאיתנו, וברגע שהוא רואה להקת דגים בשולי האגם, כמו כל דורס טוב, הוא אוסף את הכנפיים, שולח את הרגליים קדימה כי הוא דורס בעזרת רגליו, ומה שהוא עושה פה הוא זה בלתי יאמן, בצלילה אחת עם רגליים קדימה שולף 5 דגים מהמים. זה לא כל, אפילו אשתי לא יודעת לעשות את זה. קטע שני, השלח שוב בגובה של 100 מטר, רואה דג סול דרך המדיום של המים, שזה גם כבר סיפור בפני עצמו, והדג הזה מוסווה בצורה כמעט מיטבית, ולמרות זאת הוא הצליח לאתר אותו על קרקעית האגם, שוב שולח את התפרים החדים שלו. שולף אותו מהאגם ומחזיק אותו כמו מכל דלק נתיק בחיל האוויר, ואתם תראו שברגע שהוא מתייצב, רואה שהדג יושב לו טוב בתפרים כמו כלב, הוא מתנער מהמים שספגו נוצותיו כדי שיהיה פחות עומס על גופו. אז אתם רואים שהיכולות שלהם באמת יוצאות דופן, אבל הקטע השלישי, פחות אותי הכי מרשים, שלח שוקל 1400 גרם, הוא ראה פה דג שמח, שולח את הרגליים קדימה, ואתם תראו אותו עכשיו שולף מהמים דג במשקל של כ-2 קילוגרם, כלומר הדג יותר כבד ממנו. ולא פשוט, אתם רואים שהוא חותר חזק מאוד בכנפיים כדי למשות את הדג מתוך המים, ובחיל האוויר קוראים לזה לטוס בעבר למגבלות. ואתם תראו שהוא שולף אותו עם רגל אחת. הדג, כמו שאתם רואים, זה התרופה הראשונה והאחרונה שלו בחיים. אוקיי, מידג, בואו נעבור לסרט השני. את הסרט השני ראיתי באינטרנט לפני שבועיים והחלטתי שאני חייב לראות אותו גם בפתיחה, מכיוון שיש אחר הצהריים הרצאה גם על דורסי לילה. יש פה קטע צייד של אוח, דורס לילה, שבאמת מותאם בצורה מיטבית, ובהייספיד קאמרה צילמו אוח שבא לנחיתה, עוד קטע של 2.5 דקות מלבד. אם אפשר לקבות גם את כל האורות, תראו את זה הרבה יותר טוב, גם פה.
שולח את התפרים שלו קדימה. מדהים. אסף הוא טייס ותיק מחיל האוויר, הוא כל כך התרגש, הוא אמר לי, תשמע, אחרי הקטע הזה אפשר ללכת הביתה. אז אנא, לא לזוק, אנחנו רק מתחילים.